צהריים טובים לכם, סוף השבוע הגיע ואיתו פודקאסט חיובים שיעסוק בכל הנושאים והיו רבים כאלה. השבוע הרבה נושאים חמים, שאני מתאר לעצמי שאפילו ירורו פה כל מיני אמוציות למיניהם. אנחנו גם ניתן מבט עלינו, על התקשורת ועל התייחסותה לחלק מהנושאים האלה, טוב, רע. אני מבטיח לכם שיהיה מעניין, וקודם כל נאמר צהריים טובים ליעקב מאיר, צהריים טובים יעקב. צהריים טובים אבי, חם מהרגיל. הכל בסדר? יש פה מיזוג טוב, עדיין חם. איפה חם? חם, חם. על הפרק הזה אומרים, יש מה לצפות. אוקיי. גיל אמיתי, צהריים טובים. צהריים מעולים. אני ראיתי כבר שעשית את כל ההכנה שלך בטוויטר אתמול ו... לקראת הפרק. ולפי... בסוף יעלו עליי, לא נראה שהם מבינים את התזמונים שאני עושה את זה. ולפי זה הולך להיות מעניין מאוד. אנחנו פותחים בפינה הקבועה שלנו, פינה תאמינו או לא, יעקב, תאמינו או לא ש... תאמינו או לא ש... מתאזרח לנבחרת. אנחנו הולכים לשחק מול אבי, מול שורץ, מקדוניה. ואני אומר שאם יש שחקן טוב... רבי, כזה קורנינוס לא רצה להגיע. יכול להיות, אבל לא חשבתי על זה. אני אומר שאם מוציא מישהו טוב לעמדה שחסר לנו, להביא, יהיה עדיפות מסוימת שזה יהיה פה, אם הוא שחקן שמשחק פה בארץ וצאפ אולי כמה שנים, אבל אם לא, תביא. אוקיי, אבל יש חוקי מדינה. לא, לא, להביא מתאזרח אחד לנבחרת, כמו שכל נבחרת עושה. אוקיי, אבל... מישהו קיים, מישהו שכבר יש לו אזרחות. אבל אתה צריך לקבל אזרחות. רצו פה את קריקטון ולא קיבל אזרחות. לעשות את המינימום שצריך כדי להביא מישהו. אני לא מבין את החוקי אזרוח האלה. כאילו, איך... סנדי כהן קיבל יחסית בקלות, אין לו שום קשר ליהדות. לא, עזוב, זה לא הסיפור. אני אומר שאני לא אוהב את הצדקנות. אם כל העולם, כל נבחרת יכולה להביא מתאזרח, הרבה מהם מביאים, בערך שיהודי, לא יהודי, כן יהודי, לנבחרת. לנבחרת תביא. אבל אף אחד מהם לא יהודים, וזה לא קשור אם אתה יכול להביא, תביא, מה? למי, כל ה... הוא היה צריך להיות פה שחק, גם זה שאמרת שהוא צריך לשחק פה בארץ כמה שנים, מה אכפת לי? בסדר, אבל זה לא. מה אכפת לי? אני חושב שזה... אף אחד לא מתקשר, כאילו... אני מסכים. זה טוב מבחינת ההשתלבות שלו. אבל בסדר. זה עזוב אותך. זה היום ה... טי.ג'י. שורט לא שיחק במקדוניה, לא ישחק במקדוניה, והוא יהיה טוב שם. זהב, נו, זה... כמו בו מקלב שהביא אותם למאז מקום שלישי שהם היו. נכון, נכון. כן. גיל, תאמינו או לא ש? אני, היה לי כל מיני תאמינו או לא, ואז קיבלתי את הבריף לפרק, וכל התאמינו או לא שלי בתוך הפרק. אז יאללה, נחכה, אוקיי, נמתין בסבלנות. אוקיי, תאמינו או לא שלי, מייק ג'יימס. מייק ג'יימס עובר לאולימפיאקוס, זאת אומרת, מייק ג'יימס עובר למקום שנראה, א', זה חתיכת רעידת אדמה בכדורסל האירופי, ב', זה היה ברור שהוא ממשיך במונקו, פתאום הוא כנראה בדרך לאולימפיאקוס, אבל הוא עובר למקום שנראה הכי פחות מתאים לו לשיטה המתודית של ברצוקס, לחילופים הקבועים, לקשיחות של ברצוקס. אתם יודעים, מייק ג'יימס שחקן טיפול מיוחד והרבה דקות וזה, זה נראה לי העברה סוג של שנויה במחלוקת, אבל היא כנראה הולכת להתבצע. עוד העברה גדולה בסדרת העברות מאוד מאוד גדולות כדורסל האירופי שהיו בכדורסל האירופי ביורוליג בקיץ הזה. איך אמרת מקודם אבי, יש למה לצפות. יש למה לצפות, בהחלט יש למה לצפות. ועכשיו אנחנו עוברים לפרק שלנו. אז אנחנו קודם כל נעסוק בפרישה של גיא פניני. גיא פניני פורש השבוע מכדורסל בגיל 39 ברכה. ושבע שמיניות, כמעט 40, אחרי הקריירה של יותר מ-20 שנה, מפוארת ביותר, מלאת גביעים, תארים, סי של ענפת גביע היורוליג, וגם הרבה מאוד סיפורים מסביב. אבל אנחנו נתחיל בקטע המקצועי של גיא פניני. גיל ויעקב, אני רוצה שניכם במשפט, מה היה הסוד שלו? אופי וסיטואציה. יעקב? לא יודע מה להגיד. לא יודע מה להגיד. יעקב, בשביל מה אתה פה? לא יודע מה להגיד. אם אני אגיד לך שני משפטים, אז תוכל לפתח? לא, לא, מה? זה קשור? תקשיב. כן. גיא פניני, לא אתלט, לא חזק, לא מהיר, לא שומר. לא שומר. היה לו טכניקות שמירה.
כן. לא כוכב, לא סקורר, לא זה, ובכל זאת, עשה פה קריירה, עשה פה, אז מה עשו? קרופי בסיטואציה. בדיוק. גם לגודל של הקריירה תתייחס, וגם לאורך של הקריירה. זהו, אז טוב, יש לי מה להגיד. יש לך. ברור שיש לך מה להגיד. שיש לי מה להגיד. זה קשור למה שאתה אמרת, גיל לאופי ולסיטואציה, הוא שגיא פניני התראיין אצל האוזמן השבוע, אז הוא סיפר שם משהו, שזה אחד הדברים היחידים שאני זוכר מהרעיון. הוא אמר שגם עם מכבי וגם פעמיים הוא שמע לא במהלך החיים שלו, פעמיים שמע לא, זה פעם אחת שניקולה וויצ'יץ' אמר לו, לא, לך מפה. בשיחה של 5 דקות. כן, לך מפה, ופעם אחת שאולד קאטה שתקשר אליו אחרי המינוי. אני מצעיר את הנבחרת. מצעיר את הנבחרת ואתה לא מגיע יותר, ולשניהם הוא חזר. פעמיים זרקו אותו מהדלת, הוא חזר מהחלון. שניהם הוא חזר, לא, אני לא, לא בטוח שהוא חזר מהחלון, החזירו אותו מהדלת. הם התקשרו אליו לבוא. עכשיו, היכולת שלו למצוא בכל סיטואציה, בכל הזדמנות, את המקום שלו, את היכולת, את המקום שלו לתרום, את המקום שלו, כמו שדיברנו פה עם איתי סגב לפני כמה שבועות, לשכנע את המאמן שכדאי להשתמש בו, שהוא עוזר לו לנצח משחקים, שהוא עוזר לו להחזיק את הקבוצה, זה אחד הסודות של גיא פניני. גיל, תפרט קצת, אמרת אופי וסיטואציה? כן. תראה, יש לו... מה זה סיטואציה? הוא יצר סיטואציות. לא, לא תמיד. קודם כל הוא ידע, יש שחקנים שלא יודעים מה... צריך היה לי שיחה על זה עם מתן אור, שבזמנו, שהוא אמר, יש שחקנים, גם הוא דיבר על עצמו, שאתה צריך להבין במה אתה טוב ומה אתה לא טוב. צריך לשים את עצמך בקבוצות, שהטוב שלך יהיה יותר בולט מאשר הלא. לצורך העניין, אם היינו שמים את גיא פניני בקבוצות תחתית, שהכדור והכל צריך לעבור דרכו, אני מניח שזה היה נראה פחות טוב. ואני מניח שגם הוא יודע את זה. זה לא מובן מאליו. הוא יודע את זה. זה לא מובן מאליו. לא, יש הרבה שחקנים של קריירות שהם לא מספיק, בוא נגיד, go to guy וכאלה, והם מנסים ללכת לקבוצות הקטנות, ומשם הם נפלטים החוצה. הוא אמר לי גם אותו, אני שחקן משלים, אז מה? אין בעיה. זה א', בעצם בוא נדבר גם מקצועית. אנחנו מדברים כאילו, אמרת, הוא לא זה, הוא לא זה, הוא לא זה. יש פה דברים שהם מאוד מאוד ברמה מאוד גבוהה. קודם כל, הכלייה. הוא כלייה אמיתי, אבל לא בערך. הוא, אני לא יודע אחוזים, אבל אני מניח שהוא תמיד... יש פה כמה קלעים בכדורסל הישראלי שהם רוצים לקלוע כמו קלעים. נן-שוטר-שוטר, זה ההגדרה של הרבה. קודם כל, כלייה ברמה מאוד גבוהה. מה שמצחיק שהעונשין שלו אף פעם לא היה טוב, שזה קטע מוזר. שאתה יודע, אמור להיות עם הכלייה שלו ועם האופי, הרי עונשין זה הרבה, כשאתה יושב על, אתה עומד לקו העונשין, זה לא הכלייה, זה הראש. זה קטע מוזר. ודבר השני, הוא פאסר ברמה מאוד מאוד גבוהה. אני חושב שברעיון, לא, באחד הרעיונות שראיתי אותו, שהוא אמר שמי שהכי, זה השחורציוניטיס, נכון? כן. לדעת, למסור לגבוהים, זה באמת מקצוע. כן. שמענו את זה הרבה פרשניות אומרים, זה באמת באמת מקצוע, זה לא מובן מאליו, זה לא רק מהפיק אנד רול. זה לדעת שאחרי שיש פיק אנד רול, מסרתי עוד את האקסטרה פס, אתה הבא בתור שנכניס את הכדור פנימה בזמן הנכון, ופני נעשה את זה ברמה הכי גבוהה, אבל גם בגלל שהוא אין שחקנים כאלה. זה נראה תמיד הדבר הכי קל, אבל זה... אין, זה הדבר הכי קשה שיש. יש שחקנים, איתם, הם לא מבינים בכלל איך לזוויות, עניינים, אגב, גם גבוהים שלא יודעים לנעול, אבל לא משנה, זה כבר סיפור אחר. אני מתחבר למשפט שאמר לי, דיברתי עם כמה אנשים שהיו עם פניני בקריירה שלו, ואני מתחבר למשפט שאמר לי גיא גודס, והוא אמר, זה השחקן שמקסם הכי הרבה את הקריירה שלו. ואני מאוד מאוד מתחבר לזה, גם מבחינת מה שהוא השיג, וגם מבחינת אורך הקריירה, הרי הנתונים הגופניים שלו היו אמורים להביא אותו למצב שהוא יגמור את הקריירה המוקדם. אבל מה, הוא ניצל אותם כדי לשמר את עצמו בצורה כזאת שהוא יסיים את הקריירה מאוחר, וזה מוביל אותנו לקטע, לקטע שאין מה לעשות, דיברו על זה הרבה השבוע, אבל זה כנראה היה סוד כוחו של פנינים, וזה הראש, השכל, החוכמה, החתול רחוב שהוא היה, הקריאת מצבים, היכולת לראות דברים, מהלך שניים קדימה, לכן אני גם חושב שהוא יהיה מאמן טוב, אבל לגבי זה עוד נדבר. וגם יעקב וגיא פניני הוא שירת מורכבת, זה ממש לא שחור ולבן. איך הוא אמר השבוע, מה רציתם שאני אהיה טפלון, שאני כל יהיה זה, אבל הוא היה הדבר האחרון, הכי רחוק מטפלון. הכי רחוק מטפלון, ו...
וגם השבוע, גם אצל, אצלנו, אצל תומר והיון, עוד גם בעוד מקומות, שהוא גם מבין את מי שלא אהב אותו. הוא מבין את מי שלא אהב אותו. נראה, בעיקר הוא לא התרגש מזה, זה אני חושב שה... אהבתי את המילה, לא אהבו אותו. היו כאלה ששנאו אותו, היו כאלה ששונאים אותו עד היום. זה שנאה, אבל שאם הוא איתם, אם הוא נקדם, אם הוא איתם, הם חלום שלהם. הרי אם גיא פנינה היה משחק הפועל תל אביב, הוא היה הסמל הכי גדול של הפועל תל אביב. הכי גדול. אגב, יש לי סיפור על העניין של הקטע של שהוא נשאר, שהקריירה שלו הייתה מאוד ארוכה. אני כשגיליתי את השני צולבת, אז הלכנו לכל מיני רופאים, אחד הרופאים שאני לא זוכר, תשמע, הוא ניתח את גיא אחרי, היה לו איזה, מה היה לו, אכילס? אכילס. ב-2013, 2014. משהו כזה. והוא אמר, הוא אמר לי, כאילו הוא לא ישבה, כן, אני הייתי, הוא אמר לי, אני לא חשבתי שהוא יכול לחזור לשחק כדורסל אחרי זה. גם אישיו, גם פיזית, גם כל מה שהיה. אני חושב, אכילס היה לו עוד ניתוח. היה לו עוד פציעה לא פשוטה, אבל אני לא יודע אם זה היה ניתוח. כן, אז הוא ישב, הוא דיבר איתי עליו, הוא אמר לי, כאילו כששאלתי אותו מה אני הולך לעשות, הוא אמר לי, תראה, אין לזה חוקים. אני ניתחתי את פניני, ואמרתי, בוא נהיה סיכוי שהוא חוזר, והוא חזר לך זה לחולון, נכון? לא, הפציעה הראשונה זה היה במכבי. לא, ואז אחרי זה? אחרי זה היה לו גם בחולון משהו. אז נראה לי של הפציעה הזאת. עוד בחולון, עשה שם עוד קריירה טובה. המציא את עצמו מחדש. כן, אז זה גם אופי, גם סיטואציות, גם הכל, באמת. זה בכלל, אפרופו המציא את עצמו מחדש, זה לא פשוט לקבל את המכה הזאת, שפשוט אפשר להגיד, זרקו אותו אז ממכבי, לקבל את המכה הזאת וללכת ולבוא להמציא את עצמך מחדש, ולחזור אחרי זה בדלת הראשית למכבי, אבל יעקב על האישיות של... של גיא פניני. האם הדברים הם, אנחנו ברמה ספורטיבית, כן, הם נסלחים לאור הקריירה הגדולה שלו. אתה מבין? אני אשתמש במילים שלו. יש כמה דברים שהם לא נסלחים. כתם. אבל חלק גדול מהדברים, הטרשטוקים, הלגול, זה שעושה את זה יותר טוב מאחרים, שעושה את זה יותר מאחרים, זה בסדר. זה נסלח בטח היום, זה נסלח. יש כמה אנחנו מדברים על רודי. אתה יודע כמה רודי מדבר טרשטוק וקטנות וכל זה. ויותר מקטנות. השאלה, מתי אתה חוצה את הגבול? הוא חצה את הגבול. יכול להיות שהוא חצה את הגבול יותר מפעם אחת, פשוט שם תפסו אותו. כן. במצלמה. היה איזה סיפורים, מה היה שם קרסטיץ', מריץ'. מריץ' היה, גם קרסטיץ'. מריץ' היה... תפס לו... מה, פירג אותו? תפס לו. באזור הרגיש. כן. אז יש איזה, יש שניים, שלושה אירועים שלדעתי הם, שגם הוא יודע והוא גם אומר את זה, שהם פחות נסלחים, אבל שאר הדברים, זה, עשה את זה יותר מאחרים. עשה את זה טוב, ידע למי להיכנס, ידע את מי למצוא ולהיכנס טוב, וזה בסדר, כשאתה מתכונן למשחק, אתה מסמן שחקנים, לא רק ברמת נעצור אותה ימין. זה קצת דפוק במוח. להיכנס לו לא. זרוק לו איזה הערה. הוא אמר ברעיון שהוא לא היה מגיע למשחק ויודע, ואומר, את השחקן הזה אני הולך, אז אני לא אומר, זה לא אמנתי לו. אני שטויות. אני ראיתי, כולם היו עושים סקאוטינג ימין, השמאל, למעלה, למטה. טוב, זה קצת דפוק, זה קצת זה, זה קצת זה. אני יודע מה להגיד לו, בסדר, זה אחלה, הכל טוב, זה חלק מהמשחק. אתה יודע, אתם יודעים, אמרתי בתחילת הפרק שלנו תקשורת, ואני באמת, אני ממש חשבתי לפני מה שנקרא פסטיבל פניני שיגיע, אמרתי לעצמי, איך התקשורת תתייחס לזה? האם תהיה פה פסטיבל הלל, או שהתקשורת תדע להתייחס בצורה שוויונית ונכונה ומאוזנת לקריירה שלו, ואני חייב לתת פה ציון לשבח לתקשורת, שבאמת לא עשתה, לא התרכזה רק בשירי הלל ולפניני, וכמובן לפני הכל לטור המצוין של עידו אשת, ששכחתי את הכותרת שלו. האביר האפל. כן, שבאמת הציגה, זה באמת היה טור מבריק, שהציג את שני הצדדים של פניני, ואתה יודע מה? זה היה פניני. זה היה פניני, לטוב, לרע, איך אמרת? זה אהב אותו, זה שנא אותו, כי הוא לא היה... כי הוא לא היה אצלו. כי הוא לא היה אצלו. וזה גם היה חלק מהכוח שלו. ובאמת אני חושב שהתקשורת פה, איך אומרים, לא עשתה הנחות, בניגוד למשהו שנדבר עליו בהמשך. עכשיו שפניני בחוץ, סיים.
חסר לי, הרי דיברנו על האופי, שהוא לא שחור לבן. חסר לך בד גיא חדש? לא, לא, לא תראות בד גיא. אגב, אני לא חושב שהוא היה כזה בד גיא, כן? הוא היה, היה, לא, היה לא שחור ולא לבן. אוקיי, היה לו הרבה רבדים. חסר לי בכדורסל הישראלי. כן. ואני חושב שזה גם מתחבר לנושא הבא שלנו לגבי הנבחרת, שאני אדע איך לחבר את זה. אגב, אחרי שאני תקופה איתך, אני יודע לחבר פה נושאים, לעשות לך שילובים, חבר לך על הזמן. אני אפריש לך. כן, היה איזה חיבור טוב שעשית. נכון, זה אחד הרעיונות. לא, לא, הייתי מבסוט על עצמי. צריך לדעת לעצור רגע, ליהנות. תודה לך. חסר את הכתב. אין לנו אופי. איפה יש לנו אופי? אתה יודע מה? איפה יש אנשים שאתה, וואלה, באי לשמוע אותו מדבר. בוא נזרוק. מוטי דניאלים כאלה. זה הלכת רחוק, אבל בוא נזרוק. מישהו שאני רוצה לשמוע אותו מדבר, אני רוצה לשמוע את הרעיון שלו בסוף המשחק, אני רוצה. ישראלי. אני רוצה לשמוע אותו בחדר הלבשה. חדר הלבשה, עזוב, חדר הלבשה, יש פער מאוד גדול בחדר הלבשה לבין מה שקורה בחוץ, אוקיי? זה תמיד יהיה. אתה יודע מה? חדר הלבשה זה קודש קודשים, זה לא נכנס לו. לא רק זה, נתת פה רעיון גם לאיזשהו נושא לפודקאסט עתידי. באמת, העניין של רעיונות, מי? אני עכשיו נגמר המשחק, יש רעיון, באי לשמוע אותו מדבר, מי זה? אני ברטימור. כן, אבל לא, אני לא מסתכל. כי ברטימור לא ידבר לך רק אם שמרנו ככה או כשמרנו ככה, או התעלנו או לא התעלנו. לא, אני רוצה צבע. לא, צבע הוא לא ייתן לך. לא להדליק מדורות, לא להדליק עזוב, לא להדליק מדורות. אבל משהו שהוא קצת... צבע הוא לא ייתן לך, אבל ברטימור יצא... הוא כן טיפה יותר להעמיק, אין ספק. יצא איתך ל... אבל הוא לא ייתן, הוא ייתן לי כאילו מאוד את ה... אני אמרתי על האלה שיש להם טוויטר וכאלה שזה מלא לבבות, זה הרוב ככה. וחסר, מי? אני מסתכל, דני... דני קצת. דני כן, כי הוא קצת יותר... בקצת? אני חושב שאם ים הדר יישב ידבר, יצא לו הרבה, הוא לא מדבר. הוא לא מדבר. הוא לא מדבר. הוא לא רוצה לדבר. כנראה שיש סיבה גם. אבל כשהוא מדבר, הוא כן... הוא קצת יותר... לא, אז זהו, אני רוצה... אתה... גיל, אתה הבא מערכת על הרעיונות, הרעיונות כרגע לא מעניינים אותי. אני אומר, ברמת, אתה מדבר על זה הרבה, על שאנחנו, ששחקן הישראלי כזה, אתה יודע, נחמד כזה, ותופס... כן, בלחץ, בלחץ. אותי, זה, לא, בתוך הקבוצה, עכשיו, עשו שנראה בחוץ. בחוץ זה ביטוי לזה. בתוך הקבוצה, גיא פניני, יושב ליד דן שמיר, משחק, ואני הייתי במשחק הזה, והוא לא יקבל דקות, והוא מתפוצץ עליו באמצע המשחק. זה, פה זה מה, ולענות לאיזה זר. זה, פה אני חושב... אנחנו שראיינו את שון, מה דיברנו על זה, שלו, פתאום הוא החליט להתפוצץ ולענות לו, ואגב, דברים השתנו אחר כך. נכון, עכשיו, אני חושב שזה, אז זה שני את הרעיונות. כן, סבב, אני מבין. זה היה אחד מה... פה חסר, פה אני חושב שאין. וזה, אפרופו זה, זה היה אחד מהכוחות של... כן, אבל לא רק שלו, כל ה... אולי זו עוד סיבה למה הוא גם... טפירו, כל אלה שהביאו את החוק הרוסי, קוז'יקרו, מתן האור, כל אלה, זה היו אנשים שהם חדר הלבשה. היו כאלה. והיום, מה שאני רואה ומה שאני שומע, הרוב זה... אני אבוא, אני לא רוצה להפריע. יש לנו פה נושא קלאסי. זה שאני מדבר עליו הרבה, אגב. לא, לתוכנית פתיחת עונה מזווית אחרת. יאללה. תחשבו על זה, חברים. בואו נסכם רגע את נושא פניני, איזה מאמן הוא יהיה? אם יהיה בכלל מאמן? לא, הוא יהיה. כרגע הוא לא מאמן. זה הוא מאמן. אני מדבר על מי יהיה בפרונט. הוא רוצה להיות מאמן. הוא יהיה מאמן, אני חושב שזה תלוי שבניקו לוקח את שרס כדוגמה. את הקריזמה, את השכל, את לעבוד עם העבד עם המאמנים הכי גדולים, כל זה יש. אם הוא יהיה כמו שרס, יהיה חרוץ, אני חושב שהיום, בכדורסל של היום, בכדורסל של היום אתה חייב להיות, כמעט לא תמצא פיני גרשון כזה. שאוקיי, ימצא איזה דיוויד בלאט, ימצא איזה דן שמיר, שיעשו את כל העבודה השחורה מסביב וזה. זה לא יכול לעבוד. זה לא יכול לעבוד עם האינטנסיביות של היום, עם הדרישות היום, עם הכל. אם הוא יהיה כמו שרס, ששרס היום הוא הכי פרפקציוניסט שיש, הכי דורש שיש, הכי בטירוף שיש, אני מאמין שזה גם בא לידי ביטוי, אתה יודע, בעבודה היומיומית, לא נמצא שם בברצלון, אבל אני מאמין שזה ככה. אם הוא יהיה כזה, יש לו סיכוי להיות... הייתה לי שיחה על זה עם קטש בזמנו לפני שבאתי לפועל תל אביב, והוא אמר לי, הרי קטש התחיל לקח שער אליפות, נכון, עם גלבוע, וכאילו הוא התחיל כמו, אתה יודע, ילד פלא. הנסיך, הנסיך שאני רוצה לסעני. הוא אומר לי, ככל שהתקדם, התחלתי לעבוד הרבה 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 יותר קשה. כן? והוא עושה לי, אני מרגיש שמאז שהתחלתי לעבוד הרבה הרבה יותר קשה, אני יש לי הרבה פחות הצלחות, הוא גם פוטר אחרי חודש שם, כן? אז זה היה מצחיק שהוא אמר את זה, כי הוא רגיל היה לעבוד. אבל מכבי תל אביב, לא, אבל... הוא לא יכול להיות, הוא לא, בלי... ברור שהוא, אתה יודע, מסביב לשעון. זה עניין של מוסר עבודה. ביני יהיה מאמן, אני מדבר. יהיה מאמן בטוח, הוא יהיה מאמן, מה זאת אומרת? מאמן... מאמן טוב?
מאמן טוב, יש פה עניין של סיטואציה. מאמן שתהיה לו קריירה טובה. ויש קושי של מאמנים, בטח מאמנים שהיו שחקנים ושחקנים טובים. העניין הוא, למרות שהוא היה, נגיד להבדיל מקטש לצורך העניין, הוא לא היה עם הכדור ביד. אז זה לא שהיה בשליטה. הרבה דברים לא היו בשליטתו. וככה מאמן צריך להבין. אני דיברתי על זה עם קנטור, בזמן שקנטור המאמן שלי, שהוא התייחס לשחקנים כאילו זה הוא. כאילו זה הוא, עכשיו זה לא אותה רמת ביצוע. עכשיו גיא לזכותו היה תמיד בצד, אז אני חושב שהוא כבר היה מאמן כבר כמה שנים. וגם צריך קצת מזל וסיטואציה, לא. זה לא במקום הנכון. אני חושב שתוך 3-4 שנים גיא פניני מאמן מחוץ למכבי תל אביב, קבוצה בליגה. הוא יקבל הזדמנות בטוח. כן, קבוצה בליגה. ומכאן תיגזר הקריירה שלו, כי הצלחה, אז הוא יהיה אפילו מסומן בעתיד, בעתיד אולי גם אפילו לקבוצות הגדולות, שלא לדבר על, על, על מכבי תל אביב, אבל זה יהיה המבחן שלו, והוא יקבל קבוצה. ברור. ובואו נראה מה יהיה. סמוך עליו שהוא בקשר טוב עם מי שצריך, זה בטוח. ואנחנו עוברים לפרק הבא, פרק הנבחרת. יעקב, תזכיר לי את ה... חלון ראווה שבור, זה הכותרת כן, משהו כזה. של הטור היום של נדב דימנט על נבחרת ישראל. ישראל ועל תופעת ההדרויות שיש בה, וזה לצערי, לצערנו, הכותרת של, של הנבחרת הזאת שיוצאת בסוף השבוע לטורניר, קדם מוקדמות הטורניר האולימפי, כשמעל ראשה עננה. מספר דו-ספרתי של חסרים, צריך לעשות פה הפרדות. יש פצועים, יש פצועים תוך כדי תנועה, יש כאלה כן, שלא, גינת, ויש כאלה שלא שקיבלו אישורים ולא, אנחנו לא יודעים למה, ויש, אתמול שמעתי את מוטי דניאל מתראיין, ואז שמעתי שהיו שחקנים שפשוט הודיעו שהם פצועים וקיבלו את שחרור. הרי אם אתה פצוע, אתה צריך לבוא לרופא הנבחרת ולקבל את השחרור, אבל הם קיבלו. זה, איך אומרים, יש פה הרבה טענות לשחקנים, יש פה הרבה מאוד טענות לאיגוד. אני חושב שגם אריאל בית הלחמי היה צריך לתפוס עמדה פה, אבל בואו נתחיל את, את הדיון עם המאזין אריה, ששואל גיל, איך מונים השתמטות כזאת, ולמה זה קרה דווקא עכשיו? אני חושב שזו התגלגלות של כל ההתנהלות שהייתה סביב הנבחרת, וכל הרעש, בשנתיים האחרונות, שנה וחצי. נקל, שהוא דיבר על החדר הלבשה ומה שהיה שם, זה מתגלגל. אם אתם זוכרים, אמרתי, באחד הפרקים הראשונים שלנו שדיברנו על דני, אמרתי, אם אני דני, אני בכלל לא מגיע לנבחרת. למה אני צריך להגיע לנבחרת, לאכול את כל החרה הזה, יורדים עליהם בפנים, יורדים עליהם בחוץ, למה אני צריך את השטויות האלה? אני הולך לעשות, להתכונן, ללכת לעשות עונת סי, ולסגור ארגז שיסגור לי את החיים שלי ושל הילדים שלי. חד משמעית. אז זה קשור להתנהלות. קשור להתנהלות שלנו בנבחרת, והמותג, נבחרת ישראל, שבור. הרבה בגלל המנהלים יעקב, שלו. רק שנייה, יעקב, אתה היית ביורובסקט 22, יש לזה חלק גדול? כן, יש לזה חלק גדול, זה חלק מרכזי מתוך ההתנהלות הזו של השנה וחצי, שנתיים, משהו כזה, מאז שקטש עזב, ואיך אמרתי לך מקודם פה לפני שנכנסנו לאולפן? עם עוד את קטש היה מאמן היום את הנבחרת, זאת אומרת היה, זה לא רק, זה גם הפרסונה, אני חושב, אבל זה גם היה המשך של איזשהו תהליך מאוד טוב, שאנחנו זוכרים שגם ברמה ציבורית, שבנייה איזה אייפ סביב הנבחרת וזה, לפחות, אמרתי לך 50%, היום עכשיו אני נגד פה יותר קיצוני, 60-70% מהשחקנים שלא הגיעו, היו נמצאים היום בנבחרת. אוקיי. עד כדי כך. אוקיי, אני מקבל את הסיבות שלכם, ואני רוצה להוסיף, ושוב להתחבר לדברים שאמרו אחרים, וזה מה שגיא פניני, גיא פניני אמר, משפט מעניין, נבחרת היא זכות וגם חובה, והשחקנים רואים בה רק זכות. ולכן, אתה יודע, אין פה את הארג'נסי של ההופעה בנבחרת. תוסיפו לזה את העניין הזה שהטורניר הנוכחי הוא מה שנקרא בפרופיל יותר נמוך. זה לא יורובסקט, זה אפילו לא מוקדמות יורובסקט. זה קדם מוקדמות. זה קדם מוקדמות הטורניר האולימפי, שאין בינינו, אין סיכוי שנגיע לטורניר האולימפי, גם אם נעבור את השלב הזה, וזה
בכלל טורניר חדש שהיה, ומה שנקרא, אבל אני מאוד לא אוהב את הגישה של... אי אפשר לעשות פה הכללה של, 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 של חלק, חלק מהשחקנים, אבל אני, ועכשיו אני רוצה שתגידו מה דעתכם, אני חושב של האיגוד, היה פה חלק נכבד, לא בעצם זה שיש תופעה, אלא במניעת התופעה, איך שהיא מתחילה, ובאמירה, האם מישהו מכם יעקב שמע משהו, את ראשי האיגוד מדברים משהו על הסיפור הזה? אני זוכר תופעות שבאווה. אגב, לא אמרתי את זה קודם. איך אומרים, נער הייתי וגם זקנתי. היו הדרויות בנבחרת. כמות כזאת, בפרק זמן כזה? בפרק זמן כזה, אני לא זוכר. לא, היה בעוד משהו שלא היה, שאתה גם יודע להגיד את זה בטח יותר טוב ממני. לא היה שזה גם עבר כל כך חלק מצד האיגוד, וזה מתקשר לשאלה שלך. כמות כזו לא הייתה. איך אני חושב שלאיגוד יש פה חלק בכמות הזו, מעבר להתנהלות שדיברנו עליה, גם נקודתית. פעם, כל שחקן שלא רצה להגיע, האיגוד עצמו היה עושה מזה רעש. זה משדר מסר גם לשחקנים אחרים. אף אחד לא רוצה להיות זה שהאיש הרע, ושהאיגוד מוציא על עבודה, מצוין. ושאפילו יוצאים איזה תדרוכים אצל עיתונאי. לא... ופה ברגע שההוא, יש לו ירח דבש, וההוא איזה פציעה קלה. מודיע שהוא פצוע. וההוא מודיע שהוא... מודיע שהוא פצוע. אז לא, ברגע שיש אחד כזה ועוד אחד כזה, אז מגיע השלישי, וזוכר גם מה היה לו ביורובסקט, שהיה על הפנים שמה, ורבו עם כולם, ולא מצליחים, והוא גם רואה את הסיכויים, והוא מנתח כאן את הסיכויים, הרי בסוף אתה רוצה להיות, שחקנים רוצים להיות חלק ממה שהוא מצליח. ורואים את הסיכויים שכנראה לא גבוהים, בטורניר הזה, או בטורניר שאחרי זה, אז יאללה. וגם אני מצפה מהם, גיל, תצאו גם לתקשורת ותגידו. מי? ראשי האיגוד, כמו שלא יצאו אחרי הכישלון ביורובסקט, לא יוצאים, לא מסבירים, לא אומרים, לא מקובל עלינו. לא מקובל עלינו, יש פה תופעה, אנחנו אפילו היו אומרים, לא הצלחנו לעצור אותה עכשיו, אנחנו נדון מיד בסיום הזה, איך אנחנו זה. אתה מצפה מהם שיודעו בטעות? לא יקרה. אתה מצפה שמישהו יקבל שם בראש? גם לא יקרה, כי אף אחד שם לא מקבל בראש, זה אותם אנשים. תגיד, מי הבכירים שלו הגיעו? בוא נעשה סדר. זוסמן. בלט. טוב, דני זה באמת, אני... דני עוד, אני שם אותו בצד. דני מבחינתי כוכבית. מנקו. מה הסיבה של מנקו? ירח דבש. מנקו. ירח דבש, אוקיי. יש את... זלמנסון התחתן. יש את נועם, יעקב ששוחרר לבקשתו. אחרי שעשה... קורנליוס. אוקיי. חואן נונס בא עכשיו לנבחרת צעירי ספרד. באליפות העולם, אחרי האליפות... מה הסיבה של קורנליוס? לא יודע. יש פציעה של זה בעין. סגב זה מה שאמרנו פה עם העין. של סגב בעין. שון אמר שהוא לא רוצה. שון הודיע כבר בעצם לגודס. עדיין לא בסדר מבחינתי, גם אמרתי את זה פה, בסדר, אוקיי. אז אני אומר כזה דבר, כך הצהרה. אני אומר שתמיר בלט, כל הודיע מדר שם, לא מגיע יותר. מוכנים לעשות איתי על זה איזשהו... לא יעמוד במבחן... הלחץ, אם יהיה לחץ תקשורתי. זה. אני חושב שהסיבה שזוסמן לא שם, כי את הסיפור שהיה בזה, ויש לו שם את דני וכל אלה, וכאילו אמר, אני גם לא רוצה, לא מתאים לי. והחשיבה עצמה היא בסדר, כאילו, אבל בסוף זה נבחרת ישראל. יודע שהיה פה את הסיפור עם טיוס, שהוא לא רצה להגיע. לא רצה להגיע, אתם זוכרים? כן. אני השתגעתי מזה. תגיד, הביאו לך אזרחות כדי שתהיה בנבחרת. אז מה, עשית שנה ועכשיו סידרנו לך חוזה לכל החיים? אבל מה את מדבר? כמו שיעקב אמר, אז האיגוד נלחם, והייתה ועדת משמעת. וזה היה בתקשורת. אז זה שיגר אותי, שהוא לא בא. למה הם לא באים? עזוב. מה זה חתונה? גיל. מה, אני שואל לך בעד, התחתנת ו... אתה היית שחקן, באיזה סיטואציות היית בא לנבחרת? אני? בכל סיטואציה. חצי רגל, רק תקרא לי. אני הייתי דבר אחד שהייתי נבחרת, זה 3-3 של סטודנטים בסרביה, היה לי הכי כיף בעולם. וזהו, ואני רוצה עוד מילה... סטודנט. אני רוצה... לא, כדאי, זה מטריד, אני לא יכול להעביר את זה, לא, זה מעצבן אותי. בסדר, זה... אתה לא יכול להעביר לי את זה ככה. לא, אני רוצה... אני רוצה לדבר על זה. 100%. מה זה? אני שואל אותך שאלה, מה זה דבר הזה חתונה?
יש לי חבר, אני אחרי שהופעה של שבק סמך, אני אומר, אתה רוצה לבוא איתי, זה ב-14, עושה לי. תומר גינת גם. הוא שבוע אחרי זה. תומר גינת גם התחתן. כן, תראה, הוא תומר. שבוע אחרי זה, שבוע אחרי זה, חבר שלי מתחתן, ואז הוא אומר, אני לא יכול לבוא להופעה, אתה יודע, אני מתחתן, אני צריך להיות מוכן לחתונה. חתונה, בטח מהצד של הגבר, אתה מגיע, אתה מוזמן, אתה כמו כל המוזמנים, אתה מגיע, עושה את זה והולך. מה זה חתונה? מה זה אני מתחתן בקיץ, אני לא יכול לבוא. אגב, גם ירח דבש, צלח לי. אני מבין את זה, וואלה, קשה למצוא את הסימן. הולקוס, סליחה, בחיית דינק. כמה הקריירה ארוכה? כמה היא ארוכה? היא ארוכה? לא, היא נגמרת מהר. אז יחכה ערך דבש. עכשיו, האנשים שאמרתי עליהם, זה אנשים שאני מאוד אוהב, זה לא קשור. זה לא לעניין. הפציעות, זה פציעות, באמת. ושוב, מה שאבי אמר, פצוע? אתה חושב ש... מגיע לרופא נבחרת. אתה חושב שהם יהיו מוכנים למשחקי תורמונה? בדעתי הם יהיו מוכנים. כנראה. דביר בר שאל שאלה, מה קורה בעניין הזה בנבחרות אחרות? אז אני רוצה להגיד שאי אפשר להכליל, וגם בנבחרות אחרות יש זה, וגם אנחנו נפגוש... אבל למה זה משנה לנו מה קורה בנבחרות אחרות? רק שנייה, לא, זה השאלה שלו. אנחנו, סטורנסקי וווסלי לא יהיו בצ'כה עכשיו שניפגש, אבל יש למשל את טוקו שינגליה ואת שיר מדיני, שמופיעים לכל משחק שנבחרת בקריטריון. לא משנה איפה, כולל לקחת מטוס פרטי על ידי שיר מדיני, ולהגיע למשחק יום אחרי משחק, יום אחרי משחק יורו ליג. ג'יי כהן. ג'יי כהן היה דוגמה טובה, הוא גם שיחק פחות. משפט אחרון? 16, לא, לא אחרון, כי יש לי עוד מילה. יש לך עוד? לא, שני. אתה? לך על זה, סליחה. אז אני אשאיר לך את המשפט האחרון. אני רוצה גם לומר משהו על המאמן אריאל בתלחמי. מאמן לאומי זה לא רק לאמן את הנבחרת. זה לא בזכות, זה גם חובה. אתה מעין דמות ממלכתית בכדורסל. וחשובה מאוד האמירה שלך, וחשובה מאוד הדעה שלך, ולכן היה חשוב שהוא ישמיע את קולו. בכל הסיפור הזה, כי הוא צריך לקחת את התפקיד שלו ללבל של מעל לניהול משחקים, כן? לדעתי הוא גם מרגיש שהתפקיד שהוא קיבל זה היה כזה מין, לדעתי יש פה איזה חוסר ביטחון, וכאלה, אם כן הוא היה מדבר, בואו, הוא יכול לדבר. משפט אחרון, אני באמת חושב ובטוח, יש את הדור שמבחינת הנבחרת הייתה מעל הכל, שזה פניני, טפירו, כל אלה שהם... שפניני אמר את זה... תקן אותי אם אני טועה, הם תמיד היו, נכון? לא היה זה, ושם היה הרבה יותר אגו. שחקנים, תפירו את האגו, שאין לי השחקנים שלנו היום. אני חושב שיש את הדור ביניים הזה שהוא עכשיו המרכז, שהוא לדעתי דור שקצת, צריכו לי כאן קצת התחרבן. יגל כל העניינים, יגל כל השינויים, יגל פתאום כל התנועה הזאת משחקן ישראל לשחקן זר וכל הדברים האלה. אני חושב שהדור הבא אחריו, שאלה שעשו את עכשיו, ה-18, 19, 20, כל אלה, זה יהיה דור מעולה מבחינת זה שהם תמיד יופיעו. זה האימור שלי. אבל לא, אבל יכול להיות, אבל יכול להיות שפה גם האיגוד, אם האיגוד היה מעביר מסר, זה גם משפיע גם על הדור הצעיר. חברים, אני חושב, מגיעים. זה ההרגשה שלי, זה הדעה שלי, זה התחושה שלי, כי הרי תמיד דורות, הדור אחד הוא לא טוב, הדור אחד הוא טוב, הדור אחד הוא לא טוב, כי תמיד יש איזה השלכות. אני חושב שהדור הזה יגרום להבאים בתור להסתכל על זה, להגיד בונה, פאקינג נבחרת ישראל, כבוד וצריך להיות. האיגוד צריך, זה האופטימיות שלי. האיגוד צריך, האיגוד צריך לעזור לזה, להעביר, לא, להעביר מסר. תעזור לזה, להביא מסר. כן, אני לא חושב שצריך לבוא מהם. בהחלט, ולא דיברנו על הסיכויים שלנו בטורניר הקרוב, ולא על הגרלת מוקדמות אליפות אירופה שהייתה זה, ואנחנו, איך אומרים, הזמן דוחק. אנחנו לא יכולים לדבר על כדורסל, אתה מבין? אחרי שלושה משחקים שאוכלים בתחילת שבוע, אנחנו נדבר על... אנחנו לא יכולים לדבר פה על כדורסל, רק על הדברים שמסביב. אנחנו... הזמן דוחק, ואנחנו עוברים... להפועל תל אביב, שנמצאת בשבוע מאוד מאוד חשוב, מכיוון שהשבוע נערכת ההצבעה על אישור ההסכם עם הבעלים החדש, אופר ינאי, שזה אומר שינוי מבנה הבעלות בהפועל תל אביב, שהייתה עד עכשיו עמותת תועדים. רק נגיד, יעקב, למען הסדר, ההצבעה החלה אתמול, והתוצאות יהיו מחר. כן, ו... קולות החיילים. קולות הימאים, כן. כשלא ייגמר הנייר, ראית את הפרסה שהיה בכדורגל? שאין, לא התפסק. פועל תל אביב, שחקו מול אשדוד, נגמר הנייר, לא נשארו כרטיסים, נשארו בחוץ. כשלא ייגמר הנייר. שנייה, כולם חוג. ברור. אז... הסוגיה פה היא סוגיה מאוד מעניינת. הפועל תל אביב הייתה מה שנקרא עמותת תועדים, ובהתאם לזה נגזר מה שנקרא כוחה
כוחה הכלכלי, פה בא משקיע, מה שנקרא, עם כיסים עמוקים, יכול לשדרג את הפועל תל אביב, ורק ניתן את המושגים של התקציב שיגדל בלמעלה מ-50% והמטרות גדולות. אז השאלה היא שאלה עקרונית, האם אנחנו שומרים על האופי שלנו, זה, או שאנחנו מחפשים לגדול, האם יש פה רגע, תלמיד, והאם יש פה סיכון כזה בצורך לגדול, כי הפועל תל אביב, תן לי עוד משפט, כי הפועל תל אביב היא מועדון למוד גם התרסקויות עם כל מיני סיפורים כאלה. כן, גיל. המורי שלי בבית ספר, הוא מתאים שאני ככה אצטרף לזה. שאלות בסוף. בוא נתחיל מההתחלה. כמו שאומרים, שאלת האם הם צריכים לשמור... לא שאלתי, הצגתי את הסיטואציה. האם הם צריכים לשמור על האופי שלהם. בוא נדבר על זה רגע. מה האופי של הפועל תל אביב? זה אני חושב שהבסיס של כל הסיפור הזה. מה האופי של הפועל תל אביב? מה זה הפועל תל אביב? מה האופי שלהם? האופי הניהולי התכוונתי. לא, כי אני יודעת, מה שרשמו שם אנשים, דיברו על האופי הלא ניהולי, זה שזה עמותה, אלא הדבר הזה שזה מייצג, והפועל תל אביב זה משהו שונה, אני שואל באמת, מה שונה מהפועל תל אביב, חוץ מהצד ה... הרוח, האווירה. מה זה הרוח? אני זוכר שכאילו אומרים נגיד שחקנים, שיש להם DNA של הפועל תל אביב. מה זה DNA של הפועל תל אביב? ג'קובן בראון זה DNA של הפועל תל אביב? אונואקו. אונואקו זה דנ"א של הפועל תל אביב? אני יכול להגיד את זה כמעט על כל זר. בדיוק, זה כמו שאומרים, גיל בני זה דנ"א של הפועל תל אביב. חבר'ה, גיל בני זה דנ"א של כל קבוצה בעולם. כל קבוצה בעולם הייתה רוצה גיל בני. אז אני אומר, בוא נתחיל מזה, להשתחרר מהתחושה שאנחנו שונים. אתם לא שונים. אבל... הרמתם משהו מדהים, אבל אתם לא שונים. אבל השיטת הניהול הזאת בליגת העל היא שיטה ייחודית. אבל בפועל מה הייתה, מה היה שם, הרי בסוף בפועל היה שם הנהלה שקיבלה החלטות, נכון? הם בחרו את ההנהלה, בסדר, מה זה בחרו את ההנהלה? זה בחירה כמו הבחירות ביש עתיד, זה לא כאילו, אין פה בחירה. ידענו, כן. זה כאילו זה שם. אז אני חושב שברגע שהם יצליחו להבין שלהתנתק מהתחושת שהפועל תל אביב זה משהו שונה, יש פה מישהו בשם דודי, נכון? אוהד הפועל. שאלתי אותו אם זה בסדר שאני אגיד את שמו, שלא יתנקמו בו, שאומר משהו נכון. כל האוהדים, כל האוהדים רואים את הקבוצה שלהם כמיוחדת. אוהדי הפועל הם היחידים שחושבים שגם שאנשים בחוץ רואים את הקבוצה שלהם כמיוחדת. צריך לעשות את ההפנמה, והדבר הזה, המהלך הזה עם בועז ינאי. בועז ינאי, נכון? לא. לא בועז ינאי. אופר. בועז ינאי. בועז ינאי זה... השחקן. בועז ינאי זה לג'נד. כן. אמרתי בועז ינאי. עם אופר ינאי, זה מהלך מדהים. מדהים, אבל... כן, לא מכיר אותו ספציפי, אבל... עזוב, זה איש תותח, עזוב, תותח. לא, אני... זה משהו שרצינו... רק שימו בצד את התחושה הזאת שיש לכם, שהיה להם איזשהו סייב, זה מה שרשמתי אתמול על ההצבעה. לא היה לכם סייב בדבר הזה, וזה בסדר. אני חושב... כל טוב. אני כן רוצה לסייג את זה קצת. אמרתי בו, אז הנה. אני רוצה לסייג את זה קצת בגלל ההתרסקויות שמעבר שהזכרת. אני כן חושב שהעמותה, ולדעתי רמי כהן כן עושה את זה, העמותה כן צריכה להכניס איזשהו... הבנתי שהם שמו. כן, איזשהו סעיף, איזשהו אפשרות, בדיוק. כמו כל עסקה. ברגע שיש את זה... שמו, הוא לא יכול... שם הם שמו לו יציאה. נגיד עכשיו אתה יוצא, זה לא בשנייה. יש לך עכשיו סתם שנתיים שאתה צריך... או לשים משהו... לא רק זה. כל החובות, כל ההסכמים עליך, לא יודע לעשות דברים. לא רק זה, הוא גם מחויב לשמור על כל מיני דברים שהם... הוא לא יכול לשחק מחר ב... בצבע אחר שלא אדום. סתם אני אומר. הוא לא יכול לשחק מפעל של היורוליג. וגם הוא לא... אני רוצה להגיד איך... וגם לשחק ביד אליהו, זה לא... אז ברגע שיש את זה, אני חייב להגיד פה משהו. אני מרגיש שלפעמים יש אוהדים, אגב, אני אומר את זה גם הרבה על... שמתפרעים וכאלה, ואבוקות וסיפורים וזה, שהם אוהדים את עצמם יותר מאשר אוהדים את הקבוצה. לא כולם יאהבו, שלא יאהבו לשמוע את זה, כן, אבל... אם אתה אוהד הפועל תל אביב, אתה לא זורק אבוקות. אז אחרי אלי שר, לפני כמה שנים פה בישראל, הוא עשה בדיקה כמה כסף שילמה הפועל תל אביב, בעונה אחת, לדעתי זה היה קרוב למיליון שקל, משהו כזה, היה כולל הרדיוסים, מה שהם נזקו, כלכלית. אתה יודע מה זה? זה ג'קובן בראון. כאילו, אי אפשר להביא את ג'קובן בראון בגלל אותם אלו שזרקו את האבוקות. כי אוהד שזה מחייתי, הוא לא אוהד לקבוצה. הוא פוגע בקבוצה. איך אוהד שפוגע בקבוצה, אוהד לקבוצה? וגם פה אני מרגיש שיש כאלה שהם פשוט התאהבו בעצמם, בלהיות אוהדים של עצמנו, ואנחנו מיוחדים ואנחנו זה במקום. האם זה טוב לקבוצה או לא טוב לקבוצה? זו השאלה היחידה שצריכה לעניין פה. אוקיי, כמו שאמרת, האם הקבוצה מבטיחה את עצמה מפני כל מיני תקלות עתידיות, ונראה שהיא די הבטיחה את עצמה, לכן
איך אומרים, תקן אותי גיל, הפרויקט הזה הוא פרויקט מדהים, אבל נראה שהוא הגיע לתקרה שלו, לתקרת הזכוכית שלו, הכלכלית, והשאלה אם אתה רוצה, איך אמר, איך קורא לזה עדי רובינשטיין, שכתב אתמול בעיתוננו, אתה רוצה להישאר בינוניות בזה? הוא קרא לזה, האם אתה רוצה להישאר חוג? או אתה רוצה להיות קבוצה ששואפת לקרוא תיגר על מכבי תל אביב, ואולי גם יום אחד להגיע ליורוליג, וזה, זו הדרך, זו הדרך, ואם שמרו על כל המנגנוני הגנה, עד כמה שאפשר, למקרים בעייתיים, אז אני רואה שזה בסך הכל הסכם טוב. תראה, אפשר להבין, הם חוו הרי חתיכת טראומה. טראומות. טראומות, נכון. ראיתי שאייזנברג פתאום צץ עוד פעם עכשיו. לא, אבל גם בעבר היו להם כל מיני קטעים. לא, ברור, אני מבין את זה, זה מבין, זה כמו, זה, השוואה, אני לא עושה את השוואה, אבל זה כזה. אבל מצד שני, צריך להבין שכבר, הרי מה שאמרת, כאילו מה הקושי, זה קושי זה להתנתק, כאילו להתנתק, זה כמו שלחת הילד שלך החוצה. אבל הילד שלך כבר בחוצה הרבה זמן. הפועל תל אביב, כבר שנים, אולי בשנים הראשונות שהם עלו ליגה, זה היה קצת שונה. הם בדיוק כמו כל קבוצה אחרת בליגה. זה שיש להם יותר קהל, נכון, הם לא יותר מרגשים. חמישה זרים. חמישה, שישה. מפעל של היורוליג, שאם היית אומר לפני שנתיים, שלוש, רואים, ולמשוריין גם. משוריין. זר לא טוב, חותכים אותו, ישראלי לא טוב, חותכים אותו. זה אפילו עושה יותר מכולם. זה אפילו יותר, כאילו הכל בסדר. אגב, אבל מה שאמרתי גם אז, זה גם היה לי בהמשך של משהו שפרנקו אמר לדעתי, די להתייפייף. אפשר להגיד, כן, אנחנו כמו כולם, ואנחנו רוצים לנצח, ואנחנו רוצים להיות כמו מכבי תל אביב. זה בסדר להגיד את זה, אגב. הרי האידיאל של כל קבוצה בארץ, זה מכבי תל אביב, מה לעשות? ברור. זה האידיאל הניהולי, התקציבי, ההישגי, זה האידיאל. ברור. אפשר להגיד את זה, ודאי להתייפייף, ולא נראה אנחנו שנים, אתם לא שנים. זה עובר ב-80%? כן, עובר. השאלה היא כבר... עבר כבר לפני חצי שנה. כן, אחרי טרמיקון לא היה הולך לזה. השאלה היא מה יקרה אחר כך? זאת אומרת, האם אותו ארגון, ארגון אוהדים שהם כאילו, שהם נגד זה, האם הם יעשו צעדים? כי בסוף, אופר ינאי ואנשים שאיתו, שעסקים, לא צריכים להתלכלך, לא צריכים הפגנות, לא צריכים דברים כאלו וזה. השאלה היא, האם הם יעשו צעדים שיגרמו אולי לאנשים עצמם ללכת אחורה, או לא, או שהם יגידו, יקבלו את הכרעת הרוב. זו השאלה. אני מאמין שכן. כי אני חושב שבאמת בסוף הזו, בסוף, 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 שורה תחתונה, כולם הם בעד הפועל תל אביב. הפועל תל אביב זה פרויקט מדהים. ואני מוסיף גם שהרבה מאוד תלוי תוצאות, ותלוי זה שהפרויקט מצליח. אבל אני רק סכם רגע על ינאי ואנשי עסקים, שזה גם בהמשך למה שרשמתי אתמול. צריך להבין, אנשי עסקים ברמה הזאת, שאני רק, אני לא קרוב, אתה יודע, אתה מסתכל, אתה מבין. תתיה. יאללה, תפור חמסה, קיבלתי. זה לא, הם לא נכנסים, הם לא תורמים, זה לא תרומה. מה שענו לי, כן, אבל הוא אמר שהוא יחסה את זה אם זה לא יעבור בהצבעה. תראה, אתם באמת חושבים שאיש עסקים ברמה כזאת, נכנס לזה פרויקט כזה בעיניים עצומות, זה אומר, יאללה, יסכימו, יסכימו. כל פעולה היא מחושבת, אתה לא יכול להגיע לסכומים האלה, ולשווי הזה, בלי להיות על זה כל הזמן, זה חולי שליטה. אין בעלה בבעלה מה יהיה, הכל יהיה בסדר. אז אני שמח שאני יכול להגיד את זה פה, כי קשה, בטוויטר זה כמו שאתה לא שולח הודעות, קשה להבין הרבה. אז בטוויטר יכול להיות שזה לא היה מנוסח טוב. חבר'ה, תתעוררו, אבל זה בסדר, תפתחו עיניים, העתיד טוב, הכל טוב, אבל תצאו מהסרט שאתם איזה משהו מיוחד, אתם לא, אתם הפועל תל אביב, אחלה הפועל תל אביב, ולוואי שתגיעו להיות לפחות כמו מכבי תל אביב. חברים, סיימנו את פרק הפועל תל אביב, ואנחנו עוברים לפרק הסיום של שאלות הגולשים, ויעקב, נדמה לי, יש לך שאלה... יעקב, יש לך שאלה? יש לנו בלוג, יש לנו... לא, לא שאלה, יש לו שאלה. בערוץ, בטלגרם. מה בטלגרם? כן, שאלנו אותם, שאלנו את הגולשים שלנו, את העוקבים שלנו היום, על מה הם רוצים שאנחנו נדבר בפודקאסט. והיה פה ממש צמוד, ממש צמוד, בין הפצועות שהצענו. אחד זה, האם, זה קשור לתאמין או לא שלך, אבי, האם כדאי להביא שחקן כמו מייק ג'יימס לקבוצה שאתה מאמן, מנהל? גיל. אותי זה שואל? כן. אני תמיד אגיד כן. תגיד כן. בטח, אני חושב שגם אולי אולימפיאקוס אמרו, אוקיי, חסר לי
אז זה שיוצא מה... הם שלוקס לא היה עוזב אז לאבי, אבל... לא, בסדר. לא, פה הקטע שסלוקס הלך על ענייני אגו ומביאים סופר אגו. אבל גיל, השאלה של, אם אני מחדד מה שיעקב שאל, זה היית מביא את הכוכב הבעייתי, בוא נקרא לו... גיל היה מבין, אבל... כדי, ולא חושש שכל ואולימפיאקוס זה, איך אומרים, זה סמל הקבוצתיות. אם אני מקיף אותו באנשים חזקים וטובים, אז האחד הזה, אני חושב שזה נורא, אני חושב שזה יכול להיות גם שובר שוויון. אני חושב, אני רוצה לסייג גם בזה, שזה תלוי באיזה קבוצה. אם זה שהיא קבוצה שהיא טיפה יותר, קרא לזה קטנה או משהו, יכול, כאילו... אגב, לא הייתי מביא יותר למכבי בתוך העניין. הוא שחקן, הוא שחקן שיכול... מסחוב אותה לדברים, להישגים שהיא לא יכולה לה... אולימפיאקוס... כן. אולימפיאקוס, כאלה קבוצות... אני לא בטוח סגור על זה. אני לא בטוח, לא סגור על זה. ברצלונה, ריאל מדריד, זה לא יכול להצליח דעתי. חברים... תוציאו ממסינה ומילאנו וזה... שאהבתי אותו בסדרה נגד גליל עליון, אני מאוד... אחד מחברי המערכת... אחד מחברי המערכת שלנו... בואו נחזור לליגה שלנו. אחד מחברי המערכת שלנו שואל על גיל לוי, יעקב, סיכויו להצליח בבאר שבע. אני אומר, 14 ו-8. 14 ו-8 זה המספרים של ה-MVP הישראלי של הליגה, כן? 12 ו-6. וזה 15 דקות. לא, כאילו... אבי, לא מתאים לך. לא, לא. גם במעט שהוא שחק בפול, הוא שחקן. זה כדור עובר לה, והוא מייצר, והוא עוזב, והוא לוקח את הריבה. לא תלוי בשחקנים שסביבו. עושה את המספרים מהר מאוד. תלוי בשחקנים שסביבו. אני לצערי... אתה יודע, משלובין, איך אומרים, מביא אותו, אז הוא... אני לצערי לא אופטימי, לא בגלל, כאילו, זה לאו דווקא הפועל באר שבע. אני חושב שהכדורסל הישראלי פה, אנחנו לא ככה יודעים איך להשתמש עם שחקנים כאלו. כמעט לא קורה, אפילו גם זרים אנחנו לא מביאים שחקנים מסוג כזה. אז מה שאתה אומר, סליחה שאני כותר אותך, זה שאולי עדיף לו... לא אולי. באירופה. לא אולי. עדיף לו לשחק באירופה, ואגב... מעניין. זה יעקב אומר את זה, לא אני. אגב... בסדר, מעניין. מעניין. לא, לא, לא. אגב. אני מבין בדיוק, אני מבין בדיוק למה. אם לא היה את הסיפור עם הצבא, הוא לא היה חוזר לפה שנה שעברה גם. הוא חזר לארץ בקיץ שעבר רק בגלל הצבא. ואני חושב שהוא, אני לא יודע מה הסיטואציה עכשיו, איפה זה עומד, וזה לצאת הכי מהר שהוא יכול, צריך למצוא את המקום הנכון, את המקום מתאים, הכל וזה, אבל לצאת הכי מהר שהוא יכול, פה לא... כשאתה מנהל שחקן, אתה צריך לראות את הסט יכולות שלו, לא מה היית רוצה שהוא יהיה, ברור שהייתי רוצה שהוא יהיה כמו הנקינס, בסדר. אבל לראות את הסט יכולות שלו, ולהבין איפה הכי מתאים לו כליגה רק, כאילו, אצלנו זה טרנדים. אם פעם היה הטרנדים של הגבוה, היום כאילו הטרנד זה 4.5 גרדים, כי חולון אז לקחו אליפות, וכאילו זה הטרנד היום, וזה גם הכדורסל, כי יותר קל ללכת לטרנד הזה, דיברנו גם על זה שהרבה יותר קל לנהל קבוצה, שזה לא עכשיו, אני צריך להכניס טעור, גם בתור הקז על המגרש. טוב, אני צריך להכניס לגבוה, אני צריך להכניס טעור, זה כאילו, יאללה, מוס חכה פיקנרול, מה יהיה יהיה. דווקא אצל באר שבע, וגם דיברנו על זה, שהשיטה שם היא קצת יותר, יש יותר שיטה, נקרא לזה ככה. אני חושב שיש סיכוי, יש. אבל אם הם יביאו את השחקנים הנכונים, שידעו להפעיל אותו. זה גם כשיטה וגם כארגון, אני חושב שזה ארגון שהוא... כן, וגם כמאמן, ומאמן שהוא... כן, וגיל... יש משהו, יש. אבל באופן כללי צריך להיות, לא צריך, אין לו מה לעשות פה. וגיל, שאלה אחרונה, או לפני האחרונה, שחקן קורן ג'ורנו, שאנחנו מכירים כולם את הסיפור האישי שלו, ואלה עכשיו שתי קבוצות ליגה, ועכשיו הוא הולך לילת, האם הוא, מה שנקרא... שחקן ליגת על לגיטימי. אני עכשיו מצביע. אני עכשיו מצביע להקדים את גיל שנייה. אתה זוכר את הדיונים שלנו פה בתחילת העונה על שון דאוסון? זה מה שמעתי להגיד. ומה אמרת אז? אמרת אז שלא מאמן נגד שחקנים כאלה. אני לא מאמן נגד שחקנים כאלה. אבל? אופי. אבל. אופי, עזוב, נו. זה לא, זה דברים שאני מדבר על זה, כאילו קשה לי לדבר על זה. בוא, זה מה שבן אדם, אגב, להבדיל אלף אלפי הבדלות משון, כן? שון זה קריירה, פה זה חיים. אני לא יכול להמר נגדו, צריך גם שחק נגדו. בוא רגע נשים בצד הרגש ואת כל הדברים האלה, כמעט קשה לי לדבר על זה. מבחינת סט יכולות, הוא יצטרך למצוא את עצמו. כי הוא מאוד מאוד קטן. יש מגבלות. הוא לא אתלטי. כן כליה, כן אופי, כן הכל. הוא לא יוצר, אתה יודע, יש קטנים שהוא לא שומר כזה גדול, הוא קטן. אני, כאילו דיברנו על זה קצת, אני ואופמן בציוצים שם, אז אמרתי, הוא מבחינתי, האפטיפוס זה גיא דותן.
ליגה לאומית, לקח קבוצות, אלא ליגה היה טוב, הכל. לא, אני חושב שהוא שווה בגדול את הצ'אנס הזה. לא, שווה את הצ'אנס בטוח, וגם שוב, אני לא שם תקרה לאף אחד, בחיים אני לא אשים תקרה. אני רק אומר, הנקודת פתיחה, אני לא שם תקרה בחיים לאף אחד, הנקודת פתיחה היא נקודת פתיחה לא פשוטה, אני הלוואי שאצליח, אין אפשר. אני גם צריך להוסיף למה. גיל דניו, זה לא דוגמה? זה שונה, גיל דניו הרבה יותר פיזי ממנו והרבה יותר נישתי ממנו. חברים, חברים, אנחנו לקראת סיום. לפני הסיום, יש פה שאלה מעניינת בסוף, אבל בדיוק מה שאמרת עכשיו על גיל בני, ההשוואה הזו, או היא ההשוואה, קורן ג'ורנו הוא שחקן שצריך את הכדור ביד. נכון. שחקן צריך לייצר, צריך לזה, בליגת העל, הסיכוי שזה יקרה. כן, לא, גיל בני מביא לך, יכול להיות מספר להגנה, גיל בני גם בליגה לאומית, לא היה, אתה יודע, הוא היה גם בקבוצה שהוא היה שם, הוא היה כאילו שלישי רביעי. זו, השאלה מה שקורן ג'ורנו הביא בשנים האחרונות, בשנים הטובות בליגה לאומית, האם בכלל יתנו לו לעשות את זה באילת, בליגת העל? גם, כן. גיל, אני רוצה לסיים בשאלה של הנדב פרידמן. מכיר אותו, מכיר אותך שזה סתם. ששואל, למה אתה נפגע כשקוראים לך שחקן עבר? אתה שחקן עבר. אתה ממשיך. מה זה, כי נכנסתי לך לשאלה? בגלל זה? אתה מעניש אותי? לא, אתה שחקן. ששיחק בעבר, מה לעשות? בוא רגע נדבר על זה ברצינות. איך אמרת, יום אחד אחרי. הרי כולנו מוגדרים כמשהו. אתה מוגדר, אתה שואלים אותך מי אתה, אתה לצורך העניין דתי, עובד בישראל היום, אתה הטלנט בישראל היום. כל אחד מוגדר, ככה אנחנו חיים, אנחנו רוצים שיגדירו אותנו. אני הייתי מוגדר כל החיים שלי, כדורסל, זה ההגדרה שלי. עכשיו, שלא תמיד היא לא נכון. יש לי את העסק ואת כל הדיגיטל ותפוחה מסע ודברים מתקדמים, והכל בסדר, ואני נהנה שם ואני אוהב את זה. אבל אתה... אבל קשה לי להתנתק מה... לא, זה שאני בסוף. לא, אתה צריך להגיע לרמת ההזדהות שהיית עם המקצוע הקודם שלך. אני... קשה לי, אתה יודע מה? ללחוץ על הסנד הזה, הרי ההודעה הזאת של הפרישה, ללחוץ על הסנד, לא אני לחצתי. לא הייתי, באמת, לא הייתי מסוגל. אשתי לחצה, אגב, היא לחצה בכיף. ישר לחצה. שרה, רק תעזוב את זה כבר. אז כנל, זה פה, אני צוחק על זה, כן, אבל כאילו קשה, קשה להתנתק מזה. ושבאים ומדברים איתי, שיחקת כדורסל. כן, שיחקתי, שיחקתי פעם. מה שנקרא תקופת... או יעבור. תקופת מעבר, לא... כשתראו שאני משנה את התמונת פרופיל, תבינו שסיימתי עם הסאגה. אבל איך אומרים... אתה שחקן עבר, אבל עם הרבה עתיד. יאללה, תודה רבה. יעקב, קודם כל תאמר לנו איפה אפשר למצוא אותנו. אפשר למצוא אותנו בכל הפלטפורמות. ממש פה, החבר'ה פה דאגו לזה. רוצים כל הפלטפורמות, דרג אותנו, תייג, לשתף. בטלגרם אפשר להגיב שם? אי אפשר להגיב. אפשר להגיב, בטח. כן? אז תדעו שהצטרפתי לטלגרם, אז כל אלה מהטוויטר, הם רוצים גם לבוא לשם. דברו איתי. אז שם אנחנו נהיה, וכמובן שהפרק הזה יעלה עוד מעט, ותוכלו לשמוע אותו בכל הפלטפורמות. אני רוצה לאחל לכולם סוף שבוע טוב, להגיד תודה ליעקב מאיר. תודה, אבי. לגיל אמיתי, תודה רבה. תודה. אני אבי סגל, ולהתראות בשבוע הבא.